مات أحد سأل عليك أشير مسبار تلفون ومسبار سيدوري إن ترتي أمر شو רוצה ואם הוא רוצה אמר אז חבל על כל הדיבורים שאל אם את מכירה את סמי מהשוק תקשי אליו יעשה לך בובה של מחיר אם תרצי אמר שהוא רוצה ואם סמי מאשר אמר אז בכלל אפשר לשיר גלדיולה שכמוך מקפיץ אני בואי הברוך ואני אני מהכפר לא רגיל רקפת את גדולה חביבי זה לא מילה מבסוט ממך את מלכה את עזר את רבים את אכפה בסטלבט תקפצי יש פיסטוקים אם תרצי אמר אז אפשר גם לצרף אותי וכך בשלישייה נתלונן בעירייה ונרד לחיה של פקיד אקראי אם תרצי יש מצב שאיזו אגדה מותק בתוכי מתרוצצת פואמה אקזוטית שנכתבה ועובדה במיוחד לכבוד זאתי שאם תרצה אומר שאני רוצה ואם אני לא ארצה אז לא קוראים לי מוטי תודה רבה. אתם שומעים בסדר? זה לא התנצלות? אלון, זה לא התנצלות? שומעים בסדר? דברו איתי אחר כך על הקטע של ההתנצלות.